שלום, אני אורה, מנהלת מוקד חברים מקשיבים בישראל, מוקד רגשי לבני נוער וצעירים. אני רוצה לספר לכם על אסתר. אסתר מתנדבת אצלנו כבר כמעט שנתיים. היא חזרה אחרי כמה שנים של הפסקה, מתוך בחירה ורצון להשקיע ולהתנדב ולהשפיע. הכרתי אותה דרך המוקד, ומהר מאוד הבנו מי זאת אסתר. מתנדבת מדהימה, עם לב גדול. יודעת לתת עצות ויודעת להיות אמפתית, לתת פתרונות. אני ממליצה, כל מי שמתמודד עם קשיים רגשיים, עומס נפשי, בלבול, הורים שמתמודדים עם בעיות של בני נוער, הנערים עצמם. אני ממש ממליצה ללכת לאסתר ולהתחיל תהליך רגשי עם שיחה ודרכי טיפול והתמודדות. אסתר יודעת להכיל ולהיות מדויקת בעצות שלה. אסתר גם מתנדבת במוקד שלנו גם בשיחות טלפון וגם בוואטסאפ וגם בשאלות תשובות. יש לנו המון שוטים של אסתר באתר שלנו. אני ממש ממליצה ולא תתחרטו בטוח.